הוחרמה במצב מזעזע, ואלוהים יודע למה השתמשו בה לפני שהגיעה אלינו. והיא מאוד מאוד ריאקטיבית לכלבים. כשהיא רואה כלבים, הנטייה הטבעית שלה זה לרוץ ולנסות לתקוף. ומעבר לעבודה על משמעת, אז אנחנו עובדים איתה גם על לפתח אדישות לכלבים, שזה בעצם מה שאנחנו עושות עכשיו. בואי נראה להם קצת. יש לך שתי כניסות. אתה יורד, ואם אתה יודעת משהו טוב, טובה. איך היא עם חתולים? היא לא מסתדרת עם חתולים. בגדול, כל מה שזזה מהר מול העיניים והולך על ארבע היא מנסה לתקוף. אבל הרעיון הוא בעצם לא להפוך אותה לכזאת שמסתדרת עם חתולים, כי זה כנראה כבר לא יקרה, אלא להיות מסוגלים לנהל את הסיטואציה ולשלוט במצב. וזה עם סמכות ובאמת התניה חדשה לנוכחות של כלבים וחתולים. והיא מדהימה, מדהימה, מדהימה. נכון, את אוהבת להתפנק. חמודה. כן, את אוהבת להתפנק.